איבדתי את השיער שלי. איבדתי חצי מהשמיעה שלי. שברו לי את הרגל ב3 מקומות. היו לי קינים על הראש. היו לי זיהומים. לא היו לי שירותים להתפנות. לא הייתה לי מקלחת. ירדתי 8 קילו מהמשקל. זה ממש לא העניין, אבל... אני לא רוצה שישימו לי תווית של קורבן, או תווית של מסכנות, או מידת רחמים כזו או אחרת. אני דווקא רוצה שיסתכלו עליי כצוק איתן, כמשהו חזק, כמשהו שעבר איזושהי חוויה, לקח ממנה את הדברים הנכונים והמשיך הלאה. עברנו כל כך הרבה דברים בשבי, כל כך הרבה דברים בשבי, גם מבחינה הפיזית, גם מבחינה הנפשית, גם מבחינת ההטרדות. כל מקום שאני הולכת אליו לא מספיקים להגיד לי כמה אני גיבורה, כמה אני חזקה, ואני אומרת, כן, אתם יודעים שאני גם בוכה, נכון? ואני יכולה לפקות מכל דבר קטן. ואני גם קופצת מהציצים שמתנופפים סביבי, כי זה מפחיד אותי, כי משהו זז לי מאחורי הגב. ולקח לי המון זמן לחזור לישון לבד, ואני בת 41, אני לא ילדה. לקח לי המון זמן לנסות להחזיר את העצמאות שלי, ועדיין גם לא שם. אני מתעקשת פיזית להיות בעצמאות, בנפש אני עדיין מפחדת. עכשיו, אין לי כמעט רגליים, אבל אני עדיין אעמוד כל פעם שאני יכולה כדי לדבר. אבל זה גם להבין שאני חייבת לטפל בעצמי רגע, כי זה לא תמיד קורה. ואם העציץ הזה יפחיד אותי ויקפיץ אותי מאחורה, אז אני עכשיו אקנה 20 עציצים ואני אשים אותם בבית. לפני כמה ימים שאמר לי, אין בך נקמה? אמרתי לו, נקמה זה מלא אנרגיה. מלא אנרגיה, נקמה זה ארוכת שנים, זה דווח מאוד ארוך, זה אומר שאני צריכה לשמר משהו בעצמי המון, וגם להגדיל אותו, כי נקמה גודלת, נכון? זה הרבה אנרגיה שאתה מבקש ממני כרגע שאין לי אותה, אני מחפשת את השברירי אנרגיה שאני יכולה לתת לעצמי. למה שאני אתן אותה למישהו אחר? צדק מבחינתי לכל מי שעבר את האירוע הזה, לכל מי ששרד את 7 לאוקטובר, לכל החיילים שנלחמים, ולכל השבויים שעדיין שם, וגם אלה ששוחררו, זה להמשיך להתקיים. ואם אני רוצה תמונת ניצחון מושלמת, אז אני מחכה ליום שאחד המחבלים יישב מולי, ואני אחייך אליו, והילדים שלי יהיו מחוץ לחדר, ובעלי יהיה מחוץ לחדר, והשושלת שלי תמשיך להתקיים. זה הניצחון שלי. לחייך מולו, ולהגיד לו, אני ניצחתי, לא רק אותך, את עצמי. וזה, מבחינתי, by far אוכל את כל הסיטואציה הזאת בשנייה. כשאני חזרתי מה7 לאוקטובר, אני הכרתי בחורה שעברה אונס, ולא ב7 לאוקטובר, אבל היא עברה אונס, והייתי בהלם. כי אמרתי לה, את? איך יכול להיות? והיא אמרה לי, למה? מה חיפשת לראות? בן אדם שבור, מפורק. ואז היא ביקשה ממני להעביר את המסר הזה, ואני מעבירה אותו במשך שנה בכל מקום שאני הולכת אליו. אם אתם רואים אותנו, גם אותנו, וגם את החטופים שעדיין יושבים בשבי, ואתם רוצים לרחם עלינו, או להגיד שאנחנו מסכנים, או שהם בחיים לא יצאו מהסיטואציה הזאת, זה מאוד קשה להתמודדות, או כל מיני מילים כאלה ואחרות, תחשבו עלינו הכי חזקים שיש בעולם. תחשבו שיש לנו את כל האמונה שיש בעולם להתמודד עם כל סיטואציה שתבוא בדרכנו, שיש לנו את כל הכוחות שיש בעולם להתמודד עם כל דבר שיבוא בדרכנו, ושאנחנו נתעלם מעל הכל. זה מה שאני רוצה שיחשבו עלינו, שאנחנו הכי חזקים שיש בעולם, ואנחנו רק מתחזקים מיום ליום. זהו.